היום אנחנו הולכים לדבר על אחד הרגעים הכי רגישים ומשפיעים בגידול של הכלב. הרגע שהוא מגיע אליכם הביתה. זה נראה תמים וחמוד, אבל פה בדיוק מתחיל אחד הדברים הכי חשובים. מה תעשו ביום הראשון, ואפילו בשעות הראשונות, יקבע אם הכלב שלכם יגדל להיות בטוח, רגוע ועצמאי, או שהוא יגדל להיות תלותי, לחוץ ובעייתי. בסרטון הזה נלמד איך ללמד את הגור להיות לבד כבר מהיום הראשון. לא מתוך ניתוק, אלא כדי לעזור לו לבנות ביטחון וללמוד איך להתמודד. נבין למה הוא בוכה ואיך לא ליפול למלכודת של לרוץ ולהרגיע. נבנה לו תשתית גם ליום וגם ללילה. אם התחלתם עם גור חדש או שאתם מתכוונים להביא גור חדש בקרוב, אז הסרטון הזה הוא הבסיס לכל מה שיבוא בהמשך. ללמד את הגור להיות לבד. רוב האנשים מביאים גור חדש הביתה, מחבקים אותו, מרדימים אותו עליהם, מלטפים בלי הפסקה, וזה מובן, זה הגיוני. אבל מהר מאוד, שהוא מתחיל לבכות, בכל פעם שמתרחקים ממנו, מתחילים להבין את אחד הטעויות הגדולות. הרגשנו שהוא צריך אותנו, אבל בעצם לימדנו אותו שהוא לא יכול לחיות בלעדינו. כבר ביום הראשון שהגור מתחיל להתעייף, זה הזמן להניח אותו לבד. בגדר גורים, כלוב או פינה שקטה. להיות לידו, אבל לא להחזיק ולא להרגיע אותו פיזית. לומר לו בלי מילים, אנחנו רואים אותך, שומעים אותך, אבל עכשיו אתה לבד. אפשר להוציא את הגור מהכלוב ולהחזיר מיד פנימה. להעביר לו מסר, שמעתי אותך, אבל עכשיו אתה נשאר בכלוב. זה לא עונש ולא פחד נטישה. עד לפני מספר ימים הוא תמיד נרדם צמוד לאחים שלו. הוא אף פעם לא היה לבד, ועכשיו אנחנו צריכים להכין אותו לחיים. הוא לומד להירגע לבד, בלי ליטופים, בלי הרדמות על הידיים. הוא יבכה, ישתולל, ואז פתאום ישחרר וירגע. ושם נבנה הביטחון. אבל זה לא רק בשביל הרגע הזה. כשאנחנו מלמדים את הגור להיות לבד במהלך היום, אנחנו בעצם מכינים אותו ללילה. אם ננסה להשאיר אותו לבד בפעם הראשונה, רק שהוא עייף, בלילה, בלי תרגולים מקדימים, הוא יבכה כל הלילה, ואנחנו נתייאש, בסוף נוותר ונשען לידו, ונאשר לו שאי אפשר לישון לבד. לכן, כבר מהשעות הראשונות בבית, אנחנו בונים לו את הכלי הכי חשוב בחיים. יכולת להתמודד, להירגע ולישון. וכלב שיודע להירגע לבד יצליח לישון רצוף את הלילה, וזה גם יעזור לנו בחינוך לצרכים.